תגיד, יוסף חדד, כשליח ההסברה שלנו, אתה יכול להסביר לי את הבערה הזו שלא נגמרת כבר למעלה משנה, להגן עלינו הסברתית בכל מקום, טוויטר, אינסטגרם, בכל בימה תקשורת, בכל מקום שאתה מתראיין בעולם, איך זה לא נגמר? זה לא נגמר כי איך זה לא נגמר לחיילי צהל? שנלחמים בגבורה ועוז בכל החזיתות, וכמו שהם נלחמים בשטח, יש מלחמת הסברה. ואסור לנו בשום פנים ואופן לעצור את המלחמה הזאת. כל מכריע דרך אגב. הייתי בניו יורק, הייתה שם סופה מטורפת. קיצור, איחרתי באיזה שעתיים וחצי להרצאה, במקום 350-400 סטודנטים, היו 4 סטודנטים. אז מארגן האירוע אמר לי, טוב, אתה רוצה לבטל? אמרתי לו, אני לא מבטל, אני עושה הרצאה שלמה, איך שהיא, בדיוק כמו ל-400, אני עושה ל-4. לא ידעתי מי האנשים שנמצאים שם. שבוע לאחר מכן, נודע לי שהחלטה כנגד מדינת ישראל באוניברסיטה בוטלה, והסיבה שבוטלה כי יו"ר איגוד הסטודנטים שם החליט לבטל אותה. יו"ר איגוד הסטודנטים נכח בהרצאה והיה מבין 4 האנשים שהיו בהרצאה הזו. כלומר, כל חשוב להילחם עליו, והבערה הזאת תישאר, כי אנחנו חייבים לנצח. נקודה, אין לנו אופציה אחרת, ואנחנו נמשיך עד הסוף.